נפתור מתוך מבחן של מדינת קליפורניה מספר שאלות בגיאומטריה. השאלה הראשונה היא, מה מכל הבאים מתאר בצורה הטובה ביותר חשיבה דדוקטיבית? האמת, אני לא ממש אוהב שאלות על הגדרות ומושגים, אבל נפתור זאת יחד ואני מקווה לעזור לכם להבין מהי חשיבה דדוקטיבית. אני גם חושב שחשיבה דדוקטיבית היא בעצם דבר הרבה יותר טבעי וברור מההגדרה שיתנו לנו פה. בעצם לפני שנסתכל בהגדרות שהם נתנו לנו, תנו לי לומר לכם מה זה, אז נראה איזה מההגדרות מתאימה לשלנו. חשיבה דדוקטיבית היא, אם אציג בפניכם מספר טענות או קביעות, ומהן תגיעו למסקנה, שתבינו שהיא בהכרח נכונה. למשל, אם אומר שכל הבנים גבוהים, אם אקבע שכל הבנים גבוהים, כמו כן אקבע שביל הוא בן, ביל הוא בן, אלו שתי מילים נפרדות כאן, ובוי. אני אומר ששתי ההצהרות האלה נכונות. מה נוכל להסיק? מהי הדדוקציה? אמרתי שביל הוא בן ושכל הבנים גבוהים. אם כך המסקנה היא שביל חייב להיות גבוה. הסקתם את המסקנה הזאת מתוך שתי הקביעות הקודמות שנתתי, שאתם קיבלתם כאמת, כנכונות. המסקנה חייבת גם היא להיות נכונה, כי הנחנו ששתי הקביעות שלפניה נכונות, כך שביל חייב להיות גבוה. זאת חשיבה דדוקטיבית. חשיבה דדוקטיבית. ביל חייב להיות גבוה, לא דדוקטיבי, כך שיש כמה הצהרות, קביעות שהן אמת. מהן מסיקים מסקנות שחייבות גם הן להיות נכונות. יש גם סוג שני של חשיבה, שנקראת חשיבה אינדוקטיבית, וזה כאשר נותנים לנו מספר דוגמאות, ומהם אנחנו בונים כלל או הכללה. אני לא רוצה להתפזר יותר מדי, זאת לא השאלה שנשאלנו. באופן כללי, הרי ההכללות זה דבר לא כל כך טוב, אך אם רואים תבנית שחוזרת במספר מקרים, אפשר לפעמים לעשות מעין אומדן, ולומר משהו כללי. זוהי חשיבה אינדוקטיבית, אך זו לא השאלה כאן. בואו נראה אם נוכל למצוא את הגדרת הדדוקציה במבחן שלפנינו. שימוש בהיגיון כדי להגיע למסקנות בהתבסס על קביעות נתונות. כן, למעשה זה נשמע נכון. זה מה שעשינו כאן, השתמשנו בהיגיון כדי להסיק מסקנות בהתבסס על שתי ההצהרות הקודמות האלה. אז בינתיים תשובה A נכונה. קבלת משמעות של ביטוי ללא הגדרה. ובכן, אני לא יודע איך בדיוק זה נעשה, איך אפשר להבין משמעות של משהו בלי שהוא יהיה מוגדר. ובכן, זה לא בי. אני לא חושב שיש משהו שהוא בי. הגדרת מושגים מתמטיים בעזרת עצמים מוחשיים. לא, גם זה לא קשור לחשיבה דדוקטיבית. לא C. תשובה D, הסקת חוק כללי על ידי בחינה של מספר דוגמאות. ובכן, זה מתאים למה שדיברנו עליו קודם, לחשיבה אינדוקטיבית. אז אנחנו צריכים לומר מהי חשיבה דדוקטיבית, ואני חושב שהתשובה היא A. שימוש בהיגיון כדי להסיק מסקנות הנובעות מקביעות נתונות. הבעיה הבאה. נגזור ונדביק את כל העסק. מאוד עוזר לגזור ולהדביק בשאלות האלה, כך לא צריך לכתוב מחדש דבר. בסרטוט הנתון זווית אחת, כדאי לדעת שהסימון הזה הוא סימן חפיפה. כששתי זוויות חופפות, במקרה הזה זה זווית אחת חופפת לזווית 4, הכוונה היא שהגודל שלהן שווה. ההבדל בין חופף לשווה הוא שחופף זה אומר אותו גודל, אך יכול להיות שהכיוונים שונים או שהשוקיים של הזווית הן באורך שונה. אף על פי שאני אקרא גם לאלה שוות. אך יש לנו כאן זוויות חופפות, ולכך הכוונה. נזכור את העיקר שגודל הזווית שווה. נוכל לצייר את זה כאן. זווית אחת חופפת לזווית 4. והכוונה שהגודל של הזווית שווה. בכל דרך שנמדוד אותן, מעלות או רדיאנים כמובן. עכשיו, לאיזה מסקנה הם רוצים שנגיע? מה המסקנות הבאות? ואלו אינה חייבת להיות נכונה. אינה חייבת להיות נכונה. זוויות 3 ו-4 הן זוויות צמודות. מה זה אומר זוויות צמודות? זה אומר שזווית 3 ועוד זווית 4 חייבות להיות שוות ל-180 מעלות. זאת הגדרה של זוויות צמודות. צמודות. אנחנו רואים שזווית 3 ו-4 הן זוויות קודקודיות, אז בואו נחקור את זה קצת. אם בשני ישרים האלה נשנה קצת את זווית החיתוך, נראה שזוויות 3 ו-4 תהיינה זוויות תמיד חופפות.
הן תמיד תהיינה שוות זו לזו בגודלן. הן שוות זו לזו. ואם זווית 4 היא, אנחנו לא יודעים את הגודל שלה, אם היא ב-95 מעלות, גם זווית 3 תהיה ב-95 מעלות. אם זווית 4 היא בת 30 מעלות, גם זווית 3 תהיה בת 30 מעלות. אנחנו יכולים למצוא הרבה דוגמאות בהן שתי הזוויות לא תהיינה שוות 180. המקרה היחיד בו הן תהיינה שוות 180 מעלות הוא כאשר זווית 4 שווה 90 מעלות, אז גם זווית 3 תהיה שווה 90 מעלות, אך זה לא מה שנתון לנו. אז זה לא אומר שזווית 1 וזווית 4 שוות. לפחות בגודלן. כך שלדעתי תשובה A מתאימה. זה לא חייב להיות. זה נכון רק ששתי הזוויות בנות 90 מעלות. בואו נראה הלאה. ישר L מקביל לישר M. זה נכון. אם זווית זו שווה לזווית הזו, הדרך הטובה ביותר היא גם הזווית הזו שווה. ואפשר לחזור ולהסתכל על סרטוני זוויות, שם עשינו תרגילים כאלה די הרבה. זוויות קודקודיות שוות זו לזו, וזה ודאי כבר ברור לכם אינטואיטיבית, כי אפשר לראות שאם עבור שני הישרים האלה נשנה את הזווית ביניהם מכל כיוון שהוא, זה תמיד יהיה שווה לזה. זווית 1 חופפת לזווית 2. כששני הישרים מקבילים, כאשר L ו-M מקבילים, זווית 2 וזווית 4 תהיינה שוות. אפשר גם לחשוב על זה כך. אם זווית 1 ו-4 זהות, ואם 1 שווה גם ל-2, מכאן נובע שזווית 4 שווה לזווית 2, ואם 4 ו-2 הם זוויות שוות, מכאן נובע ששני הישרים מקבילים. כלומר, המשפט הזה בהחלט נכון. זווית 1 חופפת לזווית 3. ושוב, אם זווית 1 חופפת לזווית 4, כלומר, שתי אלה חופפות וזווית 3 חופפת לזווית 4, כי הן זוויות קודקודיות, ובמקום להגיד חופפות אני יכול לומר שוות. זו שווה לזו וזו שווה לזו. לכן זו שווה לזו. בסדר. והאחרון, זווית 2 חופפת לזווית 3. 2 חופפת ל-3. ובכן, באותה דרך אם 1 חופפת ל-4, ומכיוון זוויות 1 ו-2 קודקודיות, היא שווה גם ל-2. וזווית 4, כי היא קודקודית ל-3, חופפת לזו. כל הזוויות האלה שוות. לכן גם 2 ו-3 הן זוויות חופפות. כך שכל התשובות האלה B, C ו-D הן נכונות. הבחירה שלנו היא תשובה A. תשובה A. הבעיה הבאה. רק אגזור ואדביק. בסדר. בחנו את הטענות הבאות. כל מכפלה של 4 היא מספר זוגי, 376 היא מכפלה של 4, לכן 376 הוא מספר זוגי. בסדר. מספר יכול להירשם כעשרוני מחזורי אינסוף, אם הוא מספר רציונלי. פאי לא יכול להירשם כמספר מחזורי אינסופי. לכן, פאי אינו מספר רציונלי. והשאלה היא, מי מכל אלה, אם בכלל, משתמש בחשיבה דדוקטיבית? טענה אחת, כל מכפלה של 4 היא מספר זוגי, 376 הוא מכפלה של 4, לכן הוא זוגי. זו חשיבה דדוקטיבית. אם נקבע שכל מכפלה של 4 היא זוגית, כל מכפלה של 4 שניקח תהיה זוגית, 376 היא מכפלה של 4, לכן היא חייבת להיות זוגית. זו מסקנה הגיונית. כלומר, טענה אחת היא בהחלט חשיבה דדוקטיבית. בואו נראה את טענה 2. מספר יכול להיות עשרוני מחזורי אינסופי אם הוא רציונלי. כלומר, אם הוא רציונלי, הוא יכול להיכתב כעשרוני מחזורי אינסופי. לדוגמה 0.3333333, שהוא שליש. לזה הכוונה בעשרוני מחזורי אינסופי. שימו לב שהטענה הזו, מספר יכול להיכתב כעשרוני מחזורי אינסופי אם הוא רציונלי, לא אומרת שעשרוני מחזורי אינסופי הוא רציונלי. זה רק אומר שמספר רציונלי יכול להיכתב כמספר עשרוני אינסופי. הטענה הזאת לא מאפשרת את הכיוון ההפוך. היא לא טוענת שעשרוני מחזורי יכול בוודאות להיות מספר רציונלי. הטענה אומרת רק שאם הוא רציונלי, מספר יכול להיכתב כעשרוני מחזורי. בסדר. ועכשיו נאמר לנו, פאי לא יכול להירשם כשבר עשרוני מחזורי אינסופי. פאי לא יכול להירשם כשבר עשרוני מחזורי אינסופי. ואם פאי לא יכול להירשם כך, האם הוא רציונלי? ובכן, אם פאי היה רציונלי, אם הוא היה שייך לקבוצה הזאתי, קבוצה הזו, היה אפשר לרשום אותו כמספר עשרוני מחזורי.
נאמר לנו שאי אפשר לרשום אותו כך, לכן פאי לא יכול להיות רציונלי. לא יכול להיות שייך לקבוצת המספרים הרציונליים, לכן גם זה משפט דדוקטיבי נכון. שתי תשובות 1 ו-2 הן נכונות. לפי הבנתי, נגמר לנו הזמן. להתראות בסרטון הבא.